אני מבקשת להזמין את דוקטור רות דורות. רות הייתה תלמידתו של פרופסור הלל ברזל. במאמרה שמופיע בגיליון, היא כותבת על הלל ברזל, האדם, הפדגוג והמרצה. ברזל, כותבת רות, הוביל את השיעור כמנצח של תזמורת סימפונית. בגיליון הנוכחי יש שתי רשימות של רות. הראשונה כמובן עוסקת בהלל ברזל, והשנייה, לשמחתי הרבה ולתודתי, עוסקת ביצירה שלי. היא קוראת לזה בין ציור לשירה על המשוררת, האומנית והחוקרת, דוקטור נורית סדר, ברב תחומית, ואני מודה שלכבוד הוא לי להיות בגיליון הזה נטועה בין אילנות כל כך גבוהים. אז אני מזמינה את דוקטור רות דורות. אני מתנצלת שלא הייתי בטלפון. שלום לכולם. אתם לא שומעים אותי? יש לי קול חזק. שלום לכולם. אכן, הייתי תלמידתו של פרופסור הלל ברזל מיומי הראשון באוניברסיטה, בתואר הראשון, כשהבנתי מעט מאוד, וצנחתי לתוך הסמינריון על הצחוק של ברקסון. ישבו דוקטורנטים, מסטרנטים, לא הבנתי שום דבר. אבל מהיום הראשון ומאותו יום, משך כל שנותיי באוניברסיטה, בתואר הראשון, בתואר השני, בתואר השלישי, בכל שנה למדתי לפחות קורס אחד. ואתם יודעים, במקומותינו נהוג לומר, אחרי מות קדושים אמור. אז זה לא אחרי מות קדושים אמור, כל מה שאני אומרת זו אמת לאמיתה. וכל מה שאומר זה לא מספיק, וזה לא יחסה אפילו לא במעט את מה שאני חשה, ולא רק אני, רבים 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 מתלמידיו, היו לו עשרות דוקטורנטים, מסטרנטים ותלמידים במשך שנותיו הרבות באוניברסיטת בר אילן. אני רוצה לדבר על, כמו שברשימה חילקתי, אז אני רוצה קצת אחרת לחלק, אני מבקשת לדבר על פרופסור ברזל החוקר, שאני לא ארחיב בזה הרבה, המורה והאדם. לא סוד שהוא כתב עשרות ספרים, לא סוד שאת מפעל השירה החשוב ביותר עשה הוא בספריו, ולא סוד שכולנו, באמת, כל השנים, זה היה צער גדול, ואני עדיין מצרה על זה, שהוא לא זכה בפרס ישראל, מתוך קנאות וסנאות שלא נופלות מהפוליטיקה. הגיע לו בכל קנה מידה פרס ישראל. הוא היה חוקר ענק, והוא קיבל את הערכה ומקבל את הערכה, והספרים שלו הם שם דבר, ואולי מישהו ידבר רק על המחקר שלו. אבל אני מבקשת לדבר על פרופסור ברזל, שתמיד קראתי לו פרופסור ברזל, וכשהפכתי להיות קולגה שלו, הוא אמר לי, רות, אבל את קולגה שלי, תקראי לי הלל. אבל אני לא הייתי מסוגלת. עד הסוף, פרופסור ברזל, וכל פעם היה אומר, רות הלל, אז זה לא עזר. אני רוצה לדבר על פרופסור ברזל המורה. אני למדתי ללמד לא בתעודת הוראה שלומדים, ולמדתי ממנו אפילו יותר ממה שלמדתי מהניסיון, ובטח יש כאן אנשים שהיו מורים והם מורים, ויודעים שמניסיון לומדים הרבה. למדתי ממנו ללמד. הוא היה נכנס לכיתה, הוא היה רושם על הלוח מה יהיה בהתחלה, מה יהיה בסוף, לא משנה, ייקוב ההר את הדין. שעה וחצי הוא היה מספיק מה שהוא תכנן ללמד. וזה היה בנוי, וזה היה מחולק, וזה היה עשוי, וזה היה עם הדגשים, וזה היה עם המילים המיוחדות בצד של הלוח. היה לו מנהג שאימצתי ולמדתי ממנו, למדתי המון דברים, אבל אחד הדברים שלמדתי ממנו ואימצתי, הוא היה מבקש בתחילת כל שיעור מאחד הסטודנטים לסכם את השיעור. לא חשוב שהיו כאלה שהיו מאחרים בכוונה, כן? כי פחדו לסכם, הייתה הרבה מאוד יראת כבוד מפני פרופסור ברזל, והרבה מאוד, זה לא כמו היום שקוראים באוניברסיטה למרצה בשם, זה היה לגמרי לגמרי אחרת, ואני בטוחה שאילו היה מלמד היום, גם באווירה של היום זה היה אחרת. הסיכום הזה
זה לא היה סיכום, זה היה באמצעות זה, הוא היה מגלה מי לא הבין, מה לא הבין, מה לא היה ברור, מה לא היה בסדר, מה היה פחות, מה היה יותר. הוא היה לוקח איזשהו מקטע מתוך הדברים האלה ומרחיב לכל מיני כיוונים. זה היה פשוט שיעור בדידקטיקה. כל השיעורים שלו היו רב-תחומיים, בין-תחומיים. כמובן, הוא שלט בתנ"ך, והוא שלט בפסיכולוגיה, והוא שלט בתחומים שונים של מדע, וכמובן בספרות עברית ובספרות כללית, ובפילוסופיה, ובשפות, ובמה לא, ובאומנות, ובמה לא, והוא היה באמת אינטרדיסציפלינרי. ואני הייתי אחת הראשונות שהתחלתי לעסוק באינטרדיסציפלינרי, ולא הבינו את זה. והוא תמיד אמר לי, אמר לי, רות, את פורצת דרך, את תראי שזה יהיה, אבל זה לוקח להם זמן להבין. ובאמת בסוף אני כתבתי אצלו גם את התואר השני וגם את התואר השלישי, ובאמת הכל היה בין תחומי, הכל היה בין ספרות לאומנות. אני גם מלמדת היום כך באוניברסיטת בר אילן ובאוניברסיטת אריאל. זה היה שיעור בתעודת הוראה עשוי מכל הכיוונים. ואני רוצה לומר, כמובן שהזמן הוא קצר, אז אני לא יכולה להגיד כל מה שאני רוצה להגיד, אבל אני חייבת עוד לפני שאני מדברת על פרופסור ברזל האדם, הוא היה אדם גדול וענק, ואמרתי, כל מה שאני אגיד זה לא מספיק, ואני אומרת שוב, זה לא אחרי מות קדושים. אני חייבת לציין גם את בינה, זיכרונה לברכה. אני שנים הכרתי אותה דרך הטלפון. הוא היה אומר לנו, מתי אפשר לצלצל? תמיד, בשעה כזאת, אשתי עיתונאית, היא מחזיקה את הטלפון בשעה כזאת, אבל תתקשרו. היא תמיד הייתה עונה בנחת רוח ובנימוס, זה היה משהו יוצא דופן. ואחר כך, כשהכרתי אותה, והתחלתי לבוא אליהם הביתה, ובכלל התפתחה ידידות, אחר כך כל ההשקות האחרונות של הספרים שלו, הוא ביקש שאני אהיה חלק מההשקות האלה. בסוף כבר לא יצאו לפועל השקות, ואז הוא אמר, אבל אני לא עושה השקה בלעדיי, אמרתי, פרופסור ברזל, הייתי כבר בשלוש, מספיק, לא, אין בלי. אז העניין הבינתחומי, זה היה משהו מאוד מאוד מרכזי אצלו. אבל אל פרופסור ברזל האדם, הוא היה אדם נפלא, הוא היה אדם טוב, הוא לימד אותי ולמדתי את זה, ואני מנסה ליישם את זה. הוא לימד אותי, הוא אמר לי, תראי, אני לא חייב לגמוז את אף אחד, לא להרוג את אף אחד, לא לחתוך את אף אחד, לא לבקר את אף אחד. אני לא אגיד דברים לא נכונים, אני לא חייב לבקר שיר או סיפור או סופר או יוצר שאני חושב שאינם שווים או אינם ראויים שאני אדבר עליהם. אבל אני לא חייב לקחת משהו שבעיניי הוא גרוע ובכוונה לרמוס אותו. והוא חיפש תמיד להסתכל על הדברים הטובים, על הצד הטוב, על ה... אתם יודעים? הוא אף פעם לא פסל עבודת סמינריון. מה הוא עשה אם העבודה לא הייתה טובה? הוא היה מחזיר אותה לתלמיד והיה אומר, תקן, תקן זה, תקן זה, תקן זה. אף פעם לא נתן שלילי, אף פעם לא פסל את העבודה, תמיד ביקש לתקן, בדק שוב ונתן ציון. אני לא מכירה דבר כזה אצל אף אחד. וחלק ניכר מהדברים האלה שלמדתי ממנו, אני מיישמת גם בהוראה שלי וגם ביחסים שלי עם הסטודנטים. ואני חושבת שהייתה לי זכות גדולה ולעוד רבים כמוני שהיו תלמידים שלו ואחר כך קולגה שלו וידידים וחברים ולשהות במחיצתו של איש כזה גדול שהיה איש של רנסנס. אין כמעט היום כבר גישה כזאת. היום זה הרופא לנחיר הימני ולנחיר השמאלי. יש כבר רופא אחר. והשלישי כבר לא שולט, הוא רואה רק את ההיבט שלו, אז הוא היה איש של רנסנס, הוא היה איש שראה את ה... פעם שאלתי אותו, איך יודעים מה להשוות למה? כשהייתי ממש בהתחלה. אז הוא אמר, את תראי, את לא תשווי תפוח לחמור, את תראי לבד, את תראי שאת תשווי תפוח לאגס. היה לו תמיד את העצות ואת הגישה החיובית והמקרבת והאנושית, שקשה מאוד היום למצוא במקומותינו. יהי זכרו ברוך.